זה לא סוד שכדור הארץ מתחמם. על פי דוח האום האחרון, יש לנו עד 2030 למנוע אסון גלובלי. ישראל נמצאת באזור רגיש לשינויי אקלים. נזקי שינויי האקלים מורגשים בכל העולם. אנרגיות מתחדשות יפחיתו את נזקי האקלים והזיהום. מגמה ירוקה פועלת להביא את השינוי, והעולם זקוק לך עכשיו. להצטרפות ותרומה, ייכנסו למגמה ירוקה.